פלוס פריים, מגאטרון. זה סטיב. סטיב. או, סטיב! מסוכות מתגלגלים לחופות. בשלוש, אחת. איפה גלגלים? אני צריך גלגלים! קורא מצחוק. וואו! יש לי מסכת קרב! יופי עכשיו בחור הזה! ידי סכין? יש לי ידי סכין! משתמשים בזה בכלל! הרוד שלי! צאו מהסוכה ורוצו לקולנוע לסרט הכיפי של החג. רובוטריקים, ההתחלה, בקולנוע.